2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 53, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 60, and 70, 71, 72, 73, 74, 76, 77, 78, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 99, 100. Shoo! So, we have shoo. זה כל הוידאו. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. זה כל הוידאו. וידאו. מה, אתה מצטלם לעצמך? סופר סעיר. מה אתה עושה? אני אעשה בי כאילו יוטיוב או סופר 1 ל-100. מה אתה משוגע? דוב, אתה רוצים תות בננה? תשכב בבקשה במיטה. אני רוצה מיץ בננה. בא לי תות בננה. אני יודע! אתה מוכן לישון? לא, אני כאן. איפה אתה? אני יודע מה שלכם מדהימות. ביצים בננה. עם אמא שלך. היי, עכשיו. קיבלת על זה 100 נקודות. עם אמא שלך. תעז. להרוג אותי. אתה יכול לשחק. אבל שאני חוזר... לא צופק. עוד אורך. מה לא. עם אמא שלך. עם אמא שלך. עם אמא שלך. הנה! היי, תעלוש.